I love my father. My father just great. I love my father. He's just great. My father just great, and I love my father. And he's love me. And I very much so much love my father, father, father is love me, and I love my father. Is father is good. I love my father. תקשיבי, את צריכה להקים להקה עם רקדניות ולהחליף את נועה קירל באירוויזיון. I love you, my father. I love you too, מה מלא. מה? תראה, אני התכוננתי לסרטון של 3 דקות, כי שיר ממוצע הוא 3 דקות. זהו, הסתיים השיר. יש עוד חלק, אני רק צריכה לעבוד עליו. הבנתי, סבבה. אז זה יהיה בסרטונים אחרים. יש סרטונים גם שקצרים. ולמה אתה מצלם את החלק הזה? למה אתה מצלם את זה? ביי.